אז אני מאוד שמחה להתארח כאן. אז אנחנו, אני ארצה לדבר היום על מה ש... על משוררים שכותבים ופונים באופן גלוי למשוררים אחרים. ולפני שאני ארצה להיכנס לאיזה שלושה שירים כאלה שבהם אפשר לראות את הפנייה הזאת ולחשוב אותה, אני רוצה להתחיל באיזו הקדמה קצרה. רק שנייה. רגע, אני מנסה לשתף את המצגת, אבל משום מה דווקא היא לא מפתיעה לי. אוקיי, הנה. רואים? כן. רואים, יופי. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל... היא לא פתוחה, סליחה, היא לא פתוחה, צריך לפתוח אותה למסך. אני עכשיו פתחתי, זה לא נפתח אצל כולם? לא, היא לא גדולה. אצלי זה כן נפתח, למשל. זה לא במצב מצגת, את צריכה ללחוץ על הספר. זה לא במצגת. אני מבינה, לחצתי על המצב מצגת, אצלי זה במצב מצגת, אבל אצלכם אני מבינה שלא. גם אצלי זה במצב מצגת. אוקיי, יופי טל, אני שמחה, ומה עכשיו? לא, לא. יכול להיות שיש דילי או משהו, לא? לא, לא, אצלנו זה במצב של המצגת לפני שפתחו אותה. הבנתי. לפני שהיא עלתה. אוקיי. השקופית. בדרך כלל את צריכה לחזור למסך שלך ולפתוח את הפתוחה. אוקיי, אז בוא נראה. בוא נעשה מההתחלה. כן, זה תמיד תמיד עושה בעיות. למטה את צריכה במצב הזה של הספר הנקרא. לא לפתוח המצב... ואז לפתוח. אוקיי, בואו ננסה עכשיו. איך זה עכשיו? כן. יופי. הללוי. אוקיי, אז נתחיל מדמות שנמצאת בתמונה, אני לא יודעת, אולי אני אשאל בכל זאת, יש מישהו שמזהה או מזהה בתמונה? אם לא, זה לא יפתיע אותי בכלל, כי זה לא מישהו שבהכרח צריכים לזהות. בדרך כלל אנחנו מזהים את המשוררים, גם לא תמיד, אבל לפעמים את המשוררים או את הסופרים. פה מדובר במבקר ספרות וחוקר ספרות, בדרך כלל אנשים שפחות מזוהים ופחות זכירים בפרצוף. זה הרולד בלום, שהוא חוקר ספרות אמריקאי יהודי, שנפטר בערך לפני 5 שנים, ב-2019, חוקר מאוד חשוב, שכתב, החיבור המפורסם ביותר שלו והמוכר ביותר שלו, ואולי גם המשפיע ביותר שלו, נקרא בעברית חרדת ההשפעה. הוא יצא לאור בעברית בהוצאת רסלינג, יצא ב-1973, כלומר בערך קצת יותר מ-50 שנה, ואולי אני יכולה להגיד שהוא החיבור של מחקר הספרות החשוב ביותר האחרון שהשפיע עד כדי כך, אז חרדת ההשפעה של הרון בלום. הבאתי ממש ציטוטים אחדים מההגות של הרון בלום שנמצאים בספר הזה, רק בשביל לגרות לנו את המחשבה להמשך הדרך ולהמשך הקריאה בשירים. אז הרולד בלום למעשה מבקש, מה שבעיקר זוכרים מחרדת ההשפעה, זה שהרולד בלום מבקש לראות את המסורת הספרותית, את ההתפתחות של המסורת הספרותית, את הדינמיקה שלה, קצת כמו שפרויד מבקש לראות את הרומנסה המשפחתית. כלומר, לפרויד יש דוגמה כזאת של המודל האדיפלי, שבו הבן הצעיר בשלב מסוים יש לו רצון במרכאות להרוג את אביו בשל איזושהי חרדת סירוס, בשל רצון להבקיע קול עצמאי משלו ולהיות אדם בוגר. והרול בלום במידה רבה שואב את זה אל התחלפות הדורות,
בספרות, ואומר שכל משורר צעיר, במרכאות כפולות, יש לו איזה רצון להרוג את המשורר הבכיר מהדור הקודם. עכשיו, מה זה אומר בעצם להרוג? זו שאלה שצריך לשאול עכשיו. מה שאירול בלום אומר, זה שבעצם חרדת ההשפעה, ואני קוראת את הציטוט הראשון, היא כמו שפעת. שפעת הפושה בנחלת הספרות כמגפה של חרדה. כלומר, משהו שכולם חולים בו, הוא לא מבדל בזה משוררים, הוא לא מבדל בזה כאלה שכן מושפעים, או כאלה שלא מושפעים, הוא אומר, כולם מושפעים. אבל חרדת ההשפעה, כמחלה, כשפעת, היא תוצאה שהגיעה אל הספרות המודרנית. היא לא משהו שהייתה קיימת, זה לא משהו שהיה קיים מקדמת דנא בספרות. ולמה בעצם? כי לפי בלום, הספרות הפרה-מודרנית, או נגיד, תכף אנחנו נקרא שיר של אבן גבירול, שהוא משורר שחי בספרד במאה ה-11, כלומר בתקופת ימי הביניים, על פי בלום עד התקופה הרומנטית, בדרך כלל, כאילו, התפיסה של משורר או של סופר הייתה כמקצוע, כבעל מלאכה. כלומר, מישהו שיש לו יכולת משקל, ויש לו יכולת חריזה, ויש לו אוצר מילים מהוקצה ומשובח, אוצר מילים שרחב יותר אולי ממה שיש לאדם הממוצע. ובאיזשהו שלב, בעקבות התקופה הרומנטית ועם כלומר בספרות המודרנית, הדגש נהיה על המשורר הגאון, מהמשורר איש המלאכה למשורר הגאון, למשורר שכותב ויצירת הספרות מגיעה אליו באבחה של השראה, ברגע נשגב עילאי שהוא מגיע אליו, ולא ברור בדיוק מה קורה ברגע הזה, והוא מצליח לכתוב את השיר המקורי, הראשוני, שאין לו מקור, שהוא הגיע יש מאין. עכשיו, זה לא דבר זר לנו, נכון? אנחנו בעצמנו משבחים בדרך כלל יוצרים על זה שהם מקוריים, על זה שהם מחדשים, על זה שהם עושים משהו שעוד לא היה קודם. זה ערך שהוא מאוד מאוד נעלה בימינו, ובעצם על פי הרול בלום, זוהי גם הסיבה שנולדה חרדת ההשפעה. כלומר, החרדה של המשורר הצעיר, או הסופר הצעיר, או הכותב בראשית דרכו, היא החרדה על עצם היותו אי מקורי, על עצם היותו לא מחדש, על עצם היותו, היו כל כך הרבה משוררים גדולים לפניי, שלמה לי בכלל לכתוב. אז ככה עוד שלושה ציטוטים שאני רוצה לקרוא ושנחשוב עליהם. ההוגה המתבודד מכחיש את היותו בן ואח, כן? ההוגה שסבור שהוא יחידאי, כן? שהוא יחיד מסוגו, הוא מכחיש את היותו חלק ממשפחה, חלק מקהילה של סופרים ויוצרים. השיר הוא לא אי, כלומר, השיר הוא לא אי בודד, הוא תמיד רשת של קשרים ותגובות לטקסטים אחרים. ואולי הדבר, הציטוט האחרון, שאולי הוא קצת הנחיה בשבילנו להמשך הקריאה בשירים, אבו ונוותר על המטרה הכושלת שלנו לנסות ולהבין שיר יחיד, כלשהו כישות העומדת בזכות עצמה. אבו ונצא, תחת זאת, למסע שמטרתו ללמוד לקרוא כל שיר כפירוש שגוי של משוררו, לשיר מבשר או לשירה בכלל. זה ציטוט לא כל כך קל, אני שנייה אסביר אותו. למעשה, האמירה המרכזית של הרול בלום היא שהספרות מתפתחת וממשיכה להתפתח כל דור ודור, כי כל משורר צעיר, אני אומרת צעיר במרכאות, אבל כל משורר
שמבקש להבקיע כל חדש, כן? למעשה עורך קריאה שגויה, מה שהוא מכנה מיס רידינג, קריאה שגויה, קריאה מנשלת, קריאה מחסירה, בטקסט הקנוני הקודם לו. זאת אומרת שלפי בלום, משורר צעיר חייב להיות אמביוולנטי כלפי הטקסט הקודם לו, כי זו הדרך היחידה שלו להשמיע את קולו. כלומר, הוא צריך לקרוא את הטקסט הקודם בתשומת לב, הוא צריך בהכרח למצוא בו לקות, למצוא בו לקונה, למצוא בחוסר, ובתוך החוסר הזה להשלים את המהלך וליצור את הדבר החדש. אם יש איזה שהם שאלות והערות, אני רק לא אמרתי את זה בהתחלה, אתם רשאים גם לפתוח מיקרופון ולדבר וגם לכתוב בצ'אט, אני אסתכל על זה. ובעצם, כלומר, אירול בלום אומר לנו שכל שיר, כל שיר שנכתב, אפשר לקרוא אותו, זה מה שאומר בציטוט הזה, אפשר לקרוא אותו כפירוש שגוי לשיר קודם לו, לשיר המשפיע שהשפיע עליו. אתם יודעים, בשירה העברית, הסיפור שמספרים בהיסטוריה הספרותית הקטנה והקצרה שלנו, זה התחלפות הדורות בין נתן אלתרמן הגדול, שלחלוטין כונן את הנוסח בדורו, את הנוסח השברי שהיה שירים שהושפעו מאוד מהשירה הרוסית ומהשירה הצרפתית, שירים שקולים, שירים מחורזים, לבין הדור הבא אחריו שהוא נתן זך, שבסדרה של מאמרים בשנות ה-50 ותחילת שנות ה-60 ביקש למעשה או ביקר בצורה מאוד מאוד חריפה את הנוסח של אלתרמן, וביקש להביא את השירה אל נוסח חדש, שתהיה הרבה יותר קרובה אל המוזיקה של היום-יום, אל המוזיקה של הדיבור היום-יומי, כלומר לא הטק-טק-טק-טק-טק המכני האלתרמני, אלא משהו שהרבה יותר קרוב לקצב הנשימה של הדיבור, והדבר הזה בסיפור ההיסטורי של השירה העברית, נחווה או נחשב קצת כמאבק אדיפלי כזה, כמישהו שמתגבר, שרוצה קצת להרוג את אלתרמן, כן, האב הגדול הזה. אבל לימים, כלומר, כשנתן זך כבר היה בסוף ימיו, ואפילו הוא היה הרבה זמן בסוף ימיו, הודה והתוודה שאלתרמן הוא המשורר שהכי השפיע עליו. ואולי גם שהוא המשורר שהוא הכי אוהב. וזה נורא מאשרר קצת את התיאוריה של אירול בלום, כי אירול בלום נורא זוכרים את זה שהוא כאילו תיאר את ההתפתחות הספרותית כרצף של מאבקים, אבל הוא בעצם אמר לא, דווקא המשורר שאתה מתנגד לו הוא המשורר שהכי משפיע עליך. אז אני רוצה שזה יהיה לנו קצת בראש, ואנחנו עכשיו נתחיל קצת לקרוא שירים. אולי רגע לפני שאני עוברת לשיר הבא, אני רוצה להראות שיר שלא חשבתי שאני אראה אותו, אבל הוא נראה לי פתיחה יותר רכה. אוקיי. שנייה. עד כאן מישהו רוצה להעיר משהו, הערה, שאלה, אני רואה שיש הערות בצ'אט. כן, יעקובסון קרא לזה דה-אוטומטיזציה, וזה אופייני לכל האמנות המודרנית. זה נאמר, אני לא יודעת ביחס למה זה נאמר, אבל זו הערה נכונה. אוקיי, אז אני אגיד שאני הולכת להתחיל משיר מאוד מאוד קצר שאיבן גבירול כתב לשמואל הנביא.
שמואל הנגיד הוא משורר מבוגר מאבן גבירול, כלומר אפשר להגיד שהוא משורר מדור קודם לו. אולי המשורר הראשון, המז'ורי בספרד, כלומר המשורר הראשון ששמו ממש יצא למרחוק, הוא גם היה איש שהגיע לעמדה פוליטית מאוד מאוד בכירה, הוא היה מצביא של צבא גרנדה, אנחנו מדברים על זה שיהודים הם מיעוט בתוך שלטון מוסלמי, הוא בעצם היה רמטכ"ל של צבא מוסלמי בגרנדה, והוא היה כותב, שמואל הנגיד היה כותב שירי מלחמה ומתעד את הקרבות שהוא היה נלחם בהם, והרבה פעמים מתאר את הניצחונות בקרבות האלה בצורה מאוד מאוד, אולי שקצת מעידה על איזה שגעון גדלות כזה, כי הרבה פעמים הוא היה מפציר בתוך השירים האלה, כי השירים האלה היו הרי נכתבים בעברית, הם היו מיועדים לקהל קורא עברית, לקהל יהודי, והוא היה מכריז על הניצחון הזה כיום חג לאומה היהודית כולה, כן? ניצחון של גרנדה. אז רק באמת דמות מאוד מאוד כבירה ומסעירה, ושאנשים בוודאי היו עם יראה כלפיו. ונקרא שיר קצר שלו. נתחיל משיר, אולי נקרא שניים, נקרא... יש לי השלט, תסתכל. אוקיי. רואים? זה בכוונה מפרויקט בן יהודה, רואים? כן, כן, רואים. אז, ולא על הנגיד, כן? זה מין כותרות, זה קצת מסובך אולי להסביר, זה לא אבן גבירול נתן את הכותרת הזו, זה עורך מאוחר יותר לאבן גבירול שסידר את הדיוון של אבן גבירול, כלומר את כל שירי החול שלו היו עורכים והם נתנו את הכותרות לשירים, אבל כפי שאתם רואים הכותרת שניתנה לשיר זה ולא על הנגיד, כלומר זה שמואל אבן גבירול, סליחה, שלמה אבן גבירול כתב לשמואל הנגיד או על שמואל הנגיד. אוקיי. אז אני קוראת. ואם יהיה משהו לא ברור, אנחנו נסביר אחר כך. אמור לשר אשר עלה וגבר, ונכבדות בתבל בו מדובר, בך בטח ולא נעזר לבבי, אבל בוש מאשר קיבה ושיבר, כבת נדיב בעת פתחה לדודה, והוא חמק לפניה ועבר. אוקיי, אז נסביר שורה שורה, זה אמנם שיר קצר, אנחנו נצליח ללכוד אותו, אל דאגה. אז הפתיחה של השיר זה איזושהי פנייה, פנייה למישהו, כן, אמור למישהו, ומה הבקשה? זה אמור לשר אשר עלה וגבר. המשורר פה מבקש ממישהו שיגיד לשר, השר זה שמואל הנגיד, אשר עלה וגבר, כן, אשר עלה והגיע לגדולות. כלומר, אפילו הפנייה פה היא לא פנייה ישירה לשמואל הנגיד, אלא פנייה למישהו שיאמר לו את הבשורה, את הדבר הבא. אז אמור לשר אשר עלה וגבר, ונכבדות בתבל בו מדובר, כלומר, בכל התבל מדברים ומעללים את כבודו, ואז נקודתיים, כן? הנקודתיים האלה אומרות לנו שעכשיו מתחיל, מה תאמר לו, כן? אז תמסור לו כך, בך בטח ולא נעזר לבבי, אבל בוש מאשר קיבה ושיבר, כבת נדיב בעת פתחה לדודה, והוא חמק לפניה ועבר. אוקיי, אז זה קצת, יש פה, אפשר לחוש שאולי יש פה איזשהו תסכול מסוים, נכון, איזשהו משהו איזושהי החמצה מסוימת, כן? בעצם שלמה אבן גבירול מתאר את שמואל הנגיד כשהוא לא מצליח להגיע אליה בכלל, כלומר, בך בטח ולא נעזר לבבי, כלומר, ליבי רצה לבטוח בך, אבל הוא לא נעזר בך, והוא בוש, כי הוא קיווה ונשבר.
לא, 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 זה לא נשבר. זה סיבר, זה סין. אה, יפה לי. סיבר. נכון, זה סיבר, אבל זה שיבר, זה לא, נשם. סיבר זה תוחלת. אוקיי. זה לקוות. זה לקוות. אוקיי, אבל בוש מאשר קיבה וסיבר, אז מאשר קיבה אליך, הוא היה מלא בושה. נכון, תודה אלית. ואז יש דימוי מעניין, שאולי חלקכם גם תזהו את המקור שלו. קיבת נדיב בעת פתחה לדודה, והוא חמק לפניה ועבר. כלומר, אבן גבירול מזהה את עצמו כבת נדיב, שזה הרבה פעמים גם בפיוטים וגם לפעמים בשירי חול, כמו שאתם רואים, אולי כינוי לכנסת ישראל, בעת פתחה לדודה, והוא חמק לפניה ועבר. כלומר, יש פה איזה תיאור של אולי קצת הצבא של כנסת ישראל ואלוהים, כן? משיר השירים, אותו הסצנה שבה האחות פותחת את הדלת לדוד והוא חומק לפניה ועבר. זה שיר שקצת מרמז לנו ששמואל הנגיד היה גם קצת פטרון של שלמה אבן גבירול, ולכן במידה רבה זה שיר שהוא פועל בז'אנר הזה של איזושהי אכזבה מחוסר קשר, מחוסר תקשורת. וזה בעיקר מראה לנו את יחסי הכוחות הדוריים האלה בימי הביניים. עכשיו אני רוצה להראות שיר אחר של אבן גבירול לשמואל הנגיד, שבמחקר יש עליו ויכוח אם הוא שיר שבח או שיר גנאי. בגדול הקל הרבה יותר לקרוא אותו כשיר שבח משיר גנאי. אבל בהשראת הרולד בלום הייתי רוצה לנסות לחשוב על השיר הזה, לראות האם אפשר לראות באבן גבירול איזה רגע של התקוממות, או רגע של רצון לזהות איזשהו חוסר בשיר של שמואל הנגיד. אז אני פותחת את המצגת שוב. אוקיי, זה שיר קצת יותר קשה וגם קצת טיפה טיפה יותר ארוך. רגע. כלומר, יהיה קשה מאוד להבין אותו בקריאה ראשונה, אבל אחר כך כשנעבור שורה שורה אז הוא יהיה ברור. אבל אני כן אקרא אותו מההתחלה עד הסוף פעם אחת, אפילו רק בשביל לשמוע, גם אם הדברים בהתחלה לא יהיו מובנים. אוקיי. שוב, אבן גבירול לשמואל הנגיד. שמואל מת בנו לברת, ועמדת עלי קנו, וחלינו מאוד אליו, ואולם הנחה, הינו. ולו יש חי, תפסנו הוא, ורצנו לך אוזנו. המן העץ אשר מנה, אלוהים מעצי עדנו, תמלא בטנך דעת, ותתעדן בטוב ישנו, ותתחכם ותום ערכי אלו העוז וגם קנו, קראנו לך שיר שם בבין קימה ואשכינו, ולשמאלו מנחם שם, ושם אבון לימינו, ומה נמרץ ומה נערץ במדברה ועניינו, ומחשק שלחנו ביד קרי לארצנו, ולסובה נתנו להתרונן באגנו, ובין גיבור ובין חיל כתבנו במגינו. אהה לשיר אשר נפל, ואין תקווה לפדיונו, ביד איש יענה רוח וקדים על אביתנו, וכל עצם לעצמו שב, וכל מין שב אלי מינו. אוקיי, אז נעשה את זה רגע שורה שורה. אז זה מתחיל כך, אבן גבירול פונה לשמואל הנגיד, שמואל, מת בנו לברת.
לברת זה דונש בן לברת, משורר דור קודם לשמואל הנגיד, משורר שבעצם תרגם את המשקל של השירה הערבית והכניס אותה לשירה העברית, ולכן הוא משורר מאוד מאוד חשוב ומפורסם ומוכר בטח בזמנה. אז הוא אומר, איבן גבירול פונה לשמואל הנגיד ואומר לשמואל, מת בנו לברת ועמדת עלי כנו, ואתה החלפת אותו. וחלינו מאוד אליו, ומאוד מאוד חלינו לאותו דונש בן לברת, ואולם הנחה, הינו, אבל אתה החלפת אותו. ואז ביתר סט הוא אומר, ולו יש חי, תפסנו ורצנו לך אוזנו. אם אותו משורר, אותו דונש בן לברת, היה עכשיו חי, היינו תופסים אותו והופכים אותו לעבד לך. ככה, עד כדי כך אתה נעלה. ואז יש כאן שאלה, סוג של שאלה רטורית כזאת, המין העץ אשר מנה אלוהים מעצי עדנו, תמלא בתנך דעת ותתעדן בטוב דשנו. כלומר, האם מאותו עץ אשר אלוהים מנה מהאדם בגן העדן, אתה תמלא את הבטן שלך בפירותיו ותתעדן בטוב דשנו? ותתחכם, תהיה חכם, ותאמר כי אלוה עוז וגם קנו, זה ציטוט של שיר המלחמה המפורסם של שמואל הנגיד, אלוה עוז וגם קנו. קראנו לך שיר, שם בבין קימה ואש קינו. זאת אומרת, את השיר שלך שמנו בבין קימה ואש קינו, שזה קימה ואש, זה כינויים לכוכבים שבשמיים, קינו, כלומר שם, זה הקן של השיר, בין הכוכבים שבשמיים, השיר שלך. והשורה הבאה גם מתארת את המשוררים, משוררי העבר, ולשמאלו מנחם שם, כלומר, ושם אבון לימינו, מנחם ואבון הם גם משוררים בני הדור של דונש בן לברת, כלומר, אבן גבירול ממש מצייר איזושהי תמונה של משוררי העבר מספרד, ואומר לשמואל הנגיד שאתה שם באמצע העליון מעל כולם. ומה נמרץ ומה נערץ במדברה ועניינו, ומחשק שלחנו ביד קרי לארץ נו. אני קוראת הרגע ארבע שורות ברצף, כי זה הכל קשור לאותו דבר. ולסובן נתנו להתרונן באגנו, ובן גיבור ובן חיל כתבנו במגינו. השורות האלה מתכתבות ככל הנראה עם שיר של שמואל הנגיד. אמרתי לכם ששירי המלחמה שלו הרבה פעמים ביקש להפיץ את בשורת ניצחונו בשדה הקרב כאיזשהו אירוע לאומי במרכאות, כאיזשהו אירוע היסטורי חשוב עבור היהודים כולם. ואיבן גבירול אומר לו, אומן נמרץ, אומן נערץ במדברה ועניינו, כלומר כמה אתה נערץ וזהו, ומחשק שלחנו ביד קרי לארץ נו. אנחנו שלחנו את השיר שלך לארץ נו, כלומר למצרים, ונתנו אותו לסובה, כלומר למי ששתה, להתרונן באגנו, ונתנו אותו לגיבור, וכתבנו את השיר על המגן שלו. כלומר, יש פה איזושהי התכתבות עם אותה בקשה של שמואל הנגיד מהשיר שלו, ושלמה אבן גבירול אומר לו, מדבר גם בלשון רבים כזה, כן? הנה, שמענו לך, שמענו מה ביקשת, והפצנו את שירך לארצות המזרח. ואז יש קצת בשלושת השורות האחרונות איזה שינוי מסוים, בטון, כן, יש פתאום את האהה הזה, כלומר, אחרי כל ההלל הלל הזה, פתאום יש את האהה הזה, שזה מין קריאה של אוי כזה, קריאת נאי כזה. ופתאום אבן גבירול אומר, אהה לשיר אשר נפל, ואין תקווה לפדיונו. מה זה השיר אשר נפל, ואין תקווה לפדיונו? ביד איש יענה רוח וקדים על אבי תנו. וכל עצם לעצמו שב, וכל מין שב אלי מינו.
זה שלוש שורות שקצת חורגות מהטון של השיר עד עכשיו, עד כדי כך שהיו כאלו שחשבו שמדובר בשני שירים נפרדים, ודוב ירדן, שהוא אחד מהמאדירים של השירה של אבן גבירול, אפילו שם אותם כשני שירים נפרדים. אמנם בבן יהודה זה מופיע כשיר אחד, כי זה מועתק ממהדורה אחרת. אבל קודם כל בואו ננסה להבין בכלל מה אבן גבירול אומר כאן, ואז ננסה לחשוב האם זה באמת שירים נפרדים, או אולי כן אפשר לראות את זה ברצף אחד. לפחות החרוז מבקש מאיתנו, או מעודד אותנו לקרוא את זה ברצף אחד. אז אבן גבירול מדבר כאן על שיר אשר נפל כי אין תקווה לפדיונו. שיר שאין לו פודה, שיר שאין לו קורא, שיר שנפל בדרך, אולי במסע בדרך למצרים, ביד איש יענה רוח וקדים מלאה ביתנו, שזה שיבוץ מקראי מאיוב, והכוונה כאן שהשיר נפל ביד כסיל וביד אוויל, ביד איש שקדים מלאה ביתנו, כלומר מישהו שלא מסוגל לקרוא את השיר הזה. ואז יש פה איזה מין משפט מפתח כזה חידתי, לא כל כך ברור, וכל עצם לעצמו שב, וכל מין שב אלי מינו. עכשיו אמרתי בהתחלה שהיו כאלה שיכלו לקרוא, שראו בזה שיר שבח, והיו גם מעטים שפתחו את האפשרות לקרוא את זה גם כשיר גנאי. והסיבה שבה נפתחה אפשרות לראות את זה כשיר גנאי היא למעשה שיש פה איזושהי אירוניה, במיוחד בסוף של השיר עם הבקשה של שמואל הנגיד להפיץ את שיר המלחמה המפורסם שלו לארצות המזרח. כלומר, יכול להיות שאיבן גבירול מבקש להתכתב פה, לדבר עם שמואל הנגיד, ולהגיד לו, השירה היא לא תפוצה לכל עבר, לכל אדם באשר הוא, השירה היא משהו ליודעי חן, כי ברגע שאתה פשוט שולח את השיר ככה, הוא נופל ואין תקווה לפדיונו, זו אפשרות. היו שראו בסיומת הזו אולי איזושהי התנשאות של אבן גבירול כלפי היהודים שישבו במזרח. התקופה שאנחנו מדברים עליה היא תקופה שגדולי היהודים, כלומר מבחינה, גם מבחינה תורנית וגם מבחינה אינטלקטואלית, יושבים בספרד. כלומר המרכז היהודי החשוב יושב בספרד, וייתכן שהוא גם במידה מסוימת המשוררים הגדולים לפעמים התנשאו על יושבי המזרח, ויכול להיות שהסיום כאן מרמז על כך שאבן גבירול עוקץ או מתנשא על הבקשה של שמואל הנגיד לשלוח את השיר למצרים, לארץ נו וכולי. אוקיי, אז מישהו, אגב, קורא את זה אחרת, או רוצה להציע הצעה אחרת? או הצעה נוספת? רגע. אני רואה שיש לנו רק שנייה. אני מסתכלת שנייה, אבן גבירול כתב בערבית, נכון, לא הגיע עת לתרגום חדש, אז השירים של אבן גבירול נכתבו בעברית. זה נכון שאת הפילוסופיה שלו הוא כתב
בערבית, ובכלל כל מה שהוא לא שירה נכתב בערבית, אבל את השירה הוא כתב בעברית, אז אפשר, אז לא יהיה תרגום חדש. וארץ נו, אני מנסה לחזור למהדורה, אני חושבת שזה מאחד הפסוקים, אבל זה יהיה לי עכשיו, אני אחזור לזה אחר כך, ואני אענה לך. זה מגיע מנועמון, שהיא עיר גדולה ובשלבים היסטוריים מסוימים, בירת מצרים, זאת אומרת, זה שם היסטורי, מאוד מאוד ישן. מעולה, כי אני פשוט מצאתי ארץ נוד, מהסיפור של קין והבל, אבל לא מצאתי ארץ נו, אז תהיתי אם זה אותו הדבר או משהו אחר. תודה על ההבהרה. תודה, אירן. אוקיי, אז... זה עשוי להיות מעבר קצת משונה, אבל בעצם אירול בלום מאפשר לנו את זה, כי אירול בלום בעצם עושה איזושהי הפרדה בין, כפי שאמרתי בהתחלה, בין שירה פרה-מודרנית לשירה מודרנית, ומה שעכשיו ראינו זה שירה פרה-מודרנית, זו שירה עברית גדולה, שנכתבה בתקופה אחרת לגמרי, עם... תודעת יצירה אחרת לגמרי, שירים שנכתבו בכתבי יד, שירים של הרוב, לכל שיר כזה אנחנו נמצא כמה נוסחים בכתבי היד. לא כמו שדליה רביקוביץ' מפרסמת ספר ומדפיסה ספר, ועל הכריכה כתוב דליה רביקוביץ', ואנחנו יודעים שכל פסיק, או אנחנו מניחים, וכל פסיק וכל אות עברו תחת ידה, והיא אישרה את זה, והיא כתבה את זה, אז כשמדברים על משוררים ימי הביניים, זה הרבה פחות ודאי, ואני רוצה... כן, עוד הערה אחת בצ'אט שאני, ואני חושבת שהתייחסת אליה באמת, שאולי השירה היא רק ליודעי חן. כן. ככה אני קוראת את השורה האחרונה, כלומר, כל עצם לעצמו שב וכל מין שב לימינו, אני רואה את זה כמו כל אחד ומה ששייך לו. כלומר, יש מי של השירה ויש מי שלא לשירה, עם כמה שהאמירה הזאת יכולה לצרום, אבל כלומר, היום היא קצת אולי צורמת לנו, אבל אז היא יכול להיות בכלל לא השתמעה כמשהו צורם. השירה לא הייתה לכל אחד, לא מתאימה לכל אחד, לא בהכרח מיועדת לכל אחד. זו עמדה מאוד אליטיסטית, אבל איבן גבירול היה אליטיסט, אפילו יותר ממשוררים, אפילו יותר ממשוררים בכירים כמוהו. אז כן. יש לעוד מישהו שאלה או הערה? אוקיי, אז הבטחתי מין שלושה שירים כאלה, ולא הבטחתי שיהיה בהכרח קל לקפוץ מאחד לשני, אז השיר הבא שאני רוצה שנקרא הוא שיר שלדעתי הוא מאוד מאוד מעניין על רקע הנוף של הספרות העברית, רגע מאוד מיוחד, שיר שמשום מה, לא משנה כמה פעמים אני קוראת אותו, הוא לא מעייף אותי, ואני לא יכולה להגיד את זה על הרבה שירים, ואני רוצה שנקרא אותו ביחד, ופשוט נחשוב מה הפעולה המעניינת שהשיר הזה עושה, אולי גם ביחס לכל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. אז שיר שמפרסמת דליה רביקוביץ' בספר אהבה אמיתית, והיא כותבת אותו ליונה וולך, היא מפרסמת אותו כמה שנים אחרי שיונה וולך מתה ממחלת הסרטן, וזה שיר ש... נראה לי שפשוט נקרא אותו, לא צריך יותר מדי הקדמות בשבילו. אוקיי.
רואים, רואות? כן. טוב, אז הכותרת, שימו לב לכותרת, כן? סוף סוף אני מדברת. אני קוראת. יונה, שלום. אני מדברת הפעם ואת כבר לא מפריעה. את עכשיו ירחם השם במחיצת קדושים וטהורים. מי היה מאמין שתגיעי לכך, שתהיי רגועה, ואיזו מאומה שחוללת לאחר הפרידה, יד איש באחיו לפתע, מקים, יורקים, ותלו במקומך על הקיר רק שני רישומים בכדי להזכיר, ואמרו שאת קדושה והחבירו, ואמרו שאת מאה ונהנחו, ואמרו קדוש קדוש שרה שרה, והרבה שיניים חדות תלשו נתחים מן הגבייה, וזה סימן שבפעם הזאת היית מתה ולא חיה, מתה שקטה. ואומרים עלייך דברים בחוסר טבעיות, המון יורשים שאותרת אחרייך, ונתת להם רשות, ולא נתת להם אחריות, ובכל פעם שנוקבים בשמך ישנה שערוריה, מעשה שהיה ומעשה שלא היה, היית אוהבת את זה אילו היית מביטה, אבל את, יונה, במצב חדש עכשיו, את בחורה מתה, ואת נמוגה וקרבה, משתנה ופושטת צורה, סוף סוף את נטולת צבע, ממש לבנה, אצילות לא רצונית נפרשת ממך, לפתע יש לך נימוסים, ויש לך עקבות, ילדה טובה מבית טוב, אינה פוצה את פיה עוד, הגל לא מוציאה. יונה, מכל תעתועייך והליכותייך המוזרות, ותחפושות הענק וההצגה שרצה כל הזמן, היה לך מוות יפה ואנושי וגופני ומעודן. כן. עכשיו, לפני שאני אגיד כמה מילים, אני כן אשמח, אם מישהו רוצה לחוות איזושהי דעה על השיר הזה, נראה לי יכול להיות מתאים. אולי אני אשאל שאלה שהיא מאוד מאוד בסיסית. כן, אירן. אני קודם כל יכול להגיד שהתרוצצתי מצחוק מהשורות הראשונות של השיר הזה. באמת, ממש צחוק בכל רם. מאוד, מאוד מתאים לדמות של יונה וולך, כמו שמדברים עליה בדרך כלל. של אישה מאוד סוערת, מאוד קשה, מאוד, כשהיא מדברת, אף אחד אחר לא מדבר וכולי. רציתי, קודם כל רציתי להגיד שמבחינת המעבר מהשיר הקודם לשיר הזה, יש פה לא רק מעבר מאוד קיצוני בין תקופות, יש פה גם מעבר לסוג אחר של מערכות יחסים בין הכותבת לנמענת בשיר הזה, לעומת הכותב והנמען בשיר שקראנו קודם, כי שמואל נגיד היה בכיר מי ופטרון, אפשר להגיד, של אבן גבירול, בזמן שדליה רביקוביץ' היא המשוררת המבוגרת יותר בין השתיים, הבכירה יותר בתקופות מסוימות, אפשר לומר, התפרסמה לפני יונה וולך, שייכת כביכול לדור ספרותי קודם ליונה וולך. מה שנורא מעניין בשיר הזה, ותעצרי אותי אם אני מדבר יותר מדי, כי אני באמת יכול לספור פה עכשיו שעות, השפה שהיא משתמשת בו פה, היא שפה מאוד יונה וולכית. יש פה משהו בעיניי שהוא קצת חסר, או לא, חסר זה מילה שלילית, אני אומר. מתכוון לדבר פה לשלילן, אבל
המוזיקה פה היא אחרת, היא לא מוזיקה של דליה רביקוביץ', היא מאוד מוזיקה של יונה וולך. השפה, הדימויים, הלבישת צורות ופשיטת צורות, יש פה משהו זאת אומרת, היא לא סתם סוף סוף מדברת על יונה וולך, היא מדברת על יונה וולך והיא מדברת בשפה שלה. שזה נורא מעניין בעיניי. אני נוטה להסכים עם המחשבה הזו. כאילו, קודם כל, יש פה גם קצת מן החוצפה, כאילו, באיזשהו מקום קצת אפילו יותר שייכת לוולך, בדרך כלל לרביקוביץ'. אני חושבת על זה שהרבה פעמים כשאנחנו פונים למישהו, אנחנו קצת מאמצים את שפתו. כלומר, ברגע שאנחנו פונים, פונות, לא, תחשבו על זה אפילו בשיחה, בשיחות רגילות ביום-יום. כלומר, יש איזושהי הרבה פעמים מחווה של, של אימוץ השפה, כדי שהבן אדם שאתה פונה אליו ישמע אותך יותר טוב. ואני חושבת שיש פה, יש פה משהו ממה שאתה מתאר. אפשר שרן. דוגמה? כן. אפשר לתת דוגמה לדיבור כמו יונה וולך? ערן, אתה רוצה לתת? אני חושבת שערן נתן את הפושטת צורה, שזה לא... אני חושבת על... נמוגה וקרב... סליחה? לא, לא, בסדר. לא, תגידי, ילית, את לא רואה את זה? לא, אני לא רואה. אני חושבת שזה כתוב בשפה זרה ליונה וולך. היא לא השפה האופיינית לדליה, אבל זו שפה שדליה אימצה לעצמה כדי לפנות ליונה וולך. ואני חייבת לומר את האמת שזה שיר שאני לא הסכמתי לפרסם אותו בחדרים. וואלה. כן. מה, הוא היה הרגיש לך שהוא פוגעני? מאוד. ועכשיו אני קוראת אותו שוב אחרי שנים, ואני מרגישה אותו דבר. למרות שיש פה את המשפט... סליחה, אפרת, אני אחרי זה אגיד אחריך. קודם כל, גם צריך להגיד את המובן מאליו, כאילו יונה איננה, אבל היא נוכחת בכל שורה בשיר הזה, כלומר, היא חיה. השיר עליה, איתה, אז זה כמובן ה... הבסיס, אבל השורה הזו שהיא בעצם, איך זה היה, נותנת רשות, אבל לא אחריות. כלומר, היא כאילו מרשה להגיד, תגידו, אתם לא, הצו שלי הוא לא שתעשו את זה באופן אחראי ומתחשב. זה רביקוביץ' אומרת לוולך, כאילו שהיא נתנה... כן. לא זוכרת איך, איפה זה השורה הזו, ונתת רשות, כאילו נתת רשות, אבל לא אחריות. כן, על זה אני חושבת שזה קצת, זה קצת מזכיר לי, אני אסביר למה הייתי בן גבירול קודם, כי רביקוביץ' בעצם אומרת לוולך, כל החקיינים האלה שקמו אחרייך, נתת להם רשות ולא נתת להם אחריות, ובעצם, אני אומרת, דיללת משהו בשירה, כלומר, הקמת אחרייך הרבה אנשים שפחות פגעו בשירה, ככה רואה את זה. אני רק רוצה להגיד ביחס לזה, לאמירה של לילית, שזה שיר שיש בו משהו פוגעני, ואין ספק שיש בו משהו כזה. ובגלל זה לדעתי גם יש בו משהו מעניין, כי אני חושבת שרביקוביץ' הולכת פה על החצנה של רגש שהוא לא משתלם. והחצנה של רגש לא משתלם, זה לא משוררים מחתינים רגש שהוא משתלם להם, כי הם יוצאים טוב כזה, יוצאים בסך הכל רגישים, ופה יש משהו אחר. אבל אני חושבת... רביקוביץ' הייתה מלכה. דליה הייתה מלכה. היא יכלה להרשות לעצמה. ויונה הייתה, כמו שאומרת, את בחורה מתה.
זאת אומרת, כבר, את סוף סוף סותמת את הפה, את לא מאיימת ויש שקט. כן, אבל אלית, היא אומרת לה שהיה לה מוות יפה, זה דבר לא מובן מאליו להגיד למישהו שהיה לו מוות. זה בסוף יום, נכון, וזה משפט נורא יפה שאומרת אליה, אבל זה בסוף, אחרי שיר שהיא שפכה, כן. שיר חזק, ושיר שטוב שיש בספרות שיר כזה. Mm-hmm. אגיד לך שאני אוהבת אותו, לא, אבל זה שיר שהוא חשוב למשק הבית של הספרות. כן, אני חושבת שזה שיר מאוד חשוב, אני חושבת שזה שיר היסטורי, כלומר זה שיר כמו איזו סצנה כזו, מביא את שתי המשוררות האלה ומזמן אותן פתאום לאיזה מופע, נכון שזה כבר אינה, כלומר בת החיים פה, אבל יש פה איזה רגע נורא נורא חזק, יש עוד מחשבות? יכול להיות שגם באמת יש הבחנה מאוד ברורה בין איך שאפשר להתכתב עם משוררת בעודה בחיים לבין משוררת שכבר איננה. כלומר, גם עכשיו היכולת שלה לפשוט צורה ולהיות קרובה ורחוקה של יונה, היא אפשרית יותר מכשהיא הייתה, כשהיא יכלה להגיב. לכן זאת לא בדיוק התכתבות בעצם. זה לא חוכמה, אילו דליה הייתה כותבת את השיר בחייה של יונה, הייתי יכולה לראות בזה התכתבות, כשיש נמען ויש מישהו שמסוגל לענות, פה את בחורה מתה ועכשיו אני מדברת, זה לא יחסי כוחות נכונים. שאלה אם אי אפשר להתכתב, להפנים את הדמות המתה ופה בעצם את כל כוח שירה שלה, ולנהל איתו איזשהו שיח, כנראה שיונה כן... איפה את רואה שיח? רציתי לשאול אתכם משהו, האם יונה וולך הייתה כותבת על עצמה שיר כזה? היא לא הייתה יכולה לכתוב על עצמה שיר כזה. הייתה יכולה. באיזה מובן? בראש שלה היא הייתה יכולה לכתוב על עצמה שיר כזה. הרבה יותר גרוע מזה יכלה בראש שלה. בדיוק, היא הייתה מהפכנית, בגלל זה. נכון. היא הייתה יכולה לכתוב על עצמה אולי הרבה יותר גרוע, צודקת ב-100%. בטח. אז זה כאילו היפוך של הדבר. נגיד שאת לא יודעת שכתבה את זה דליה רביקוביץ' על יונה וולך. יונה וולך הייתה כותבת על עצמה. אבל אתם לא חושבות שבעצם המרכז פה זה איזה... הרי בסוף זה דליה רביקוביץ' או מה היא אומרת? היא אומרת שהיא לא יכלה לדבר כשוולך... וולך הייתה כל כך דומיננטית. אבל זה לא נכון. שני מה? זה לא נכון. זה מה שנאמר בשיר. זאת עמדת פנים, זה לא נכון. אבל דליה רביקוביץ' הייתה מאוד עדינה. אני לא יודעת, הייתה עדינה, אבל הייתה מלכה. זה ברור שהיא הייתה מלכה. בעיניי היא הייתה מלכה, אבל היא הייתה גם עדינה. היא לא הייתה דליה רביקוביץ', אבל פה באמת היא מייזה, רק שאחרי מותה, אבל... אני לא יודעת, אני מבינה, אני חושבת שיכול להיות שרביקוביץ' חוותה את איזושהי חיתות שישבה עליה, וכשלמעשה היא בעצם הייתה בעמדה בחירה כשל וולך, יותר בחירה, יותר דומיננטית, אבל... אבל בשיר זה, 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 זה מרגיש שזה, שוולך, כן, שהנוכחות של וולך היה בה משהו מסרס בשביל רביקוביץ'. את לא רואה שזה לא, שזה עמדת פנים? אני לא משוכנעת שזה עמדת פנים. של מי? של דליה. לא. מה זה, סוף סוף את נטולת צבע, כאילו... גם לדליה היה צבע, וגם ליונה היה צבע. אם היא נטולה צבע, זה רק בגלל שהיא מתה, כאילו, מה הרבותה בזה? את יודעת, זה עמדה רטורית, היא אירונית פה, היא אומרת לה, סוף סוף את נטולה צבע, ואני יכולה לבחור. מי מפעילים אירוניה? על בחורה שמתה בגיל 40, על זה את מפעילה אירוניה? כשאת משוררת גדולה כמו דליה רביקוביץ'? זה הנשק שלך, אני לא יודע, לא מבינה. הנה, היא כנראה לא מתה, יש לה גם את השירה וגם שגרירות כמוך היום, שיכולות, זאת אומרת,
את הדיאלוג. אני לא שגרירה, אבל אני לא, אני במרכאות. זאת אומרת, קשה, יונה, לא תיעלם. בחיין, כמה תחרות הייתה ביניהן? שיונה וולך, אני אולי הייתי צעירה מדי, או לא קלטתי בכלל את כל הדבר הזה, אני הייתי מורה לספרות. אבל, ואהבתי מאוד את דליה רביקוביץ', אבל האם הייתה, אני שואלת אתכם כאנשים שהתעסקו בזה, אני חושבת ש... כמה הייתה תחרות ביניהם? אלין, כשאת שאלת את יונה, אני חושבת שאני, לך היא אומרת את זה, אני כבר לא בטוחה אם זה לך, אבל שהיא אומרת שרביקוביץ' לא כתבה על, היא לא פמיניסטית, היא לא כתבה על מין. כן, נכון. היא גם מקצה אותה בחייה. לא, אבל היא אמרה, זה לא הייתה הקיצה, היא אמרה, היא בדיוק החשבה. מיונה וולך על דליה רביקוביץ'? כן, כן. שלא הייתה מספיק נועזת. שלא הייתה מספיק פמיניסטית, ושהיא לא כתבה על מין, כי היא לא הייתה יונה וולך, זאת הייתה הטענה. היא הייתה עדינה מאוד, היא לא, היא גם לא, היא הייתה מופנמת, היא לא, היא כתבה ברמזים הרבה דברים. דליה רביקוביץ'. אני חייב להגיד, הלית, את קודם אמרת משהו על... למי את מדברת ככה, לבחורה מתה? שאת דליה רביקוביץ', יש מעט מאוד אנשים שאת יכולה לדבר אליהם ככה, בלי שזה יראה כבריונות. יונה וולך היא אחת מהם. את אומרת כל הזמן, דליה הייתה מלכה, אבל גם יונה היא מלכה, והיום אולי אפילו באיך שהיא נתפסת בציבור, יותר מדליה רביקוביץ'. אנחנו מדברים על השנה שנכתב השיר, לא על היום. אנחנו מדברים על... מתי השיר נכתב? זה לא נאמר פה, סליחה. סוף שנות ה-80. סוף שנות ה-80, כן. כן. אוקיי, אז... טוב. זה שהמגפה ממשיכה להתפשט, כלומר... המאבקים כן. האלה הם חיים וקיימים, דרך השירים, גם כששתיהן כבר לא כאן. כן. אבל אין באמת מאבק, והאמת שלא היה אף פעם. לא היה מאבק בין שתיהן. לא, היה מאבק כתחושה פנימית של כנראה. דליה, כן, אני עוד, ברור, ברור. אבל בספרות, כאילו, ב, זה לא היה אלתרמן, נתן זך. כן, לא היה מאבק. לא, אף פעם לא, והיו, זה שתי מלכויות שונות. כן. אני חושבת שזה שיר שיש בו המון ברק, ושיש בו כאילו אמביוולנטיות שהיא מבורכת בעיניי, ועמדה רטורית בכלל בכלל לא, לא צפויה. ואני לא חושבת שהוא, אני לא רואה אותו פוגעני. כלומר, אני חושבת ש... שבסופו של דבר אני לא רואה אותו כשיר שרוצה להשפיל את יונה. לא רואה אותו ככה. לא, להפך גם. אם רק עכשיו אני יכולה לדבר אליך, זה גם איזשהו ביסוס וחיזוק של הכוח שהיה לך בחיים, שרעזתי לפנות אלייך עם ה... והנה עכשיו סוף סוף יש לי... אבל את רואה בזה אולי איזושהי עמדת פנים, למרות שהקריאה נראית מאוד אותנטית בעיניי דווקא. טוב, אני הייתי מעורבת בעניין, אז ככה אני מגיבה ו... כן, כן. טוב, אז נעבור הלאה, אנחנו נקרא נראה לי עוד שיר אחד לסיום. אני מתלבטת עם משהו של מירי בן שמחון או של יאיר הורוביץ, ואני חושבת שאני אלך על יאיר הורוביץ, כי הוא גם... הוא עושה איזה סיום יפה, איזה קלוז'ר יפה אולי לכל מה שעשינו, למה שעברנו עד עכשיו. למרות שהוא קצת פחות התכתבות, בעצם אני לא יודעת כמה פה מהאנשים שנוכחים הם בעצם מעוניינים גם להגיש משהו לתחרות פרויקט בן יהודה, אבל
טוב, אז אני רואה שיש פה כמה, יופי. אז נראה לי שהשיר הבא יותר מתאים, כלומר, נראה לי שלחלוטין להתכתב עם יוצר זה משהו שהוא אופציה ויכול להיות, כמו שראיתם, מלא יצרים ושיר שיש בו תשוקה וקריזמה, כמו בשירים שקראנו. אני תמיד מאמינה ששיר עם נמען ממשי, כלומר נמען קונקרטי, מזוהה, מוציא איזושהי אנרגיה מאוד חזקה מהדיבור השירי. אבל עכשיו נקרא משהו קצת אחר, נקרא שיר של ליה הורוביץ, שבו הוא מתכתב עם שיר של ביאליק, שיר של ביאליק שנקרא אבי. השיר של ביאליק גם נמצא במאגר בן יהודה, כך שאנחנו שומרים על קשר עם המאגר. זה מהשירים האהובים עליי, ולדעתי הוא שיר שגם ממחיש בצורה מאוד יפה מעשה אינטרטקסטואלי, כלומר מפגש בין טקסטים, וגם עושה קלוז'ר יפה לנושא שלנו, מכתב למשורר או מכתב למשוררת. אז אני אקרים. אוקיי. רואים? אני אגיד שיאיר הורוביץ, טוב, זה יהיה מובן מהשיר, אבל הוא חלק עם ביאליק יתמות מאב. אוי, מה קרה? אוקיי. אז אני קוראים לשיר הנורא, כמו שאתם רואים. אבי, כך אמרו, עלה השמיימה. כה טהור ושקוף המרום, עד כי קו כהה וסמוי, מבדיל לעולמי עד בין דרי שמיים לדרי גוף. והנורא, אל ישוב יאמר לעולמי עד. עם תום השלושים או ביום השנה, חומר כנגד חומר, מגלים את המצבה על כיסוי השלד, מתוך אמונה בנצחיות האבן, יערב להם בשב. ובשנים ההן היו עולמי עד לארץ אי דיבור. לימים למדנו ביאליק. לא רבת ראיתי את אבי, לא ערכו ימיו אימי, ועודני רך וקטן ובטרם אסבת צלמו. לקרוא עוד עיניי לרחמה וראשי למחסה ידו, לקחו המוות מעליי, הפריד בין שנינו לנצח, אך דמותו צפנתי בלבבי, אקראנה והתייצבה. לא אמרתי מילה מכל שידעתי וחסרתי. היום אני אומר, השירה היא דיבור, במקום שלעולם, לעולם אין בו חיבור. אוקיי. אז מה יש לנו פה? שימו לב רק למבנה הגרפי של השיר, כן? לכמה הוא דק, ופתאום השבלונה הזאת של ביאליק, כן? יש פה פשוט באיזשהו שלב, יאיר הורוביץ מספר, לימים למדנו ביאליק, כנראה בבית הספר, ופשוט מתוך השיר של ביאליק אבי, מצטט ושם כבית בשיר שלו את הציטוט הזה של ביאליק. איך אתם רואים את הפעולה הזאת בתוך השיר? את היחסים בין הטקסטים כאן. זאת נראית לי באיזשהו מובן פעולה מאוד
אולי אפילו הייתי קורא לה פעולה אלימה, ממש לקחת צ'אנק מתוך השיר של ביאליק ולדחוף לשיר של עצמו. אני לא יודע אם בימים שבהם הוא כותב את זה עוד היה זכויות יוצרים על היצירה, לדעתי כבר לא, אבל זה... טובה. זה ממש כאילו, גם להוציא את השורות האלה מקונטקסט, להוציא אותם מתקופה, להוציא אותם מכל הקשר, ופשוט לשים אותם כפי שהם בתוך השיר שלך, כאילו אם היום מישהו מאיתנו היה מעז לעשות משהו כזה על שיר של אפילו משוררים יותר מודרניים, היינו חוטפים תביעת דיבה, תביעת גניבת זכויות יוצרים, שהשם ישמור. כן. כן, יש בזה משהו, לא, שזה בעצם מעשה, זה בעצם הכי קרוב למה שבאמנות פלסטית אנחנו מכנים רדימייד. יש בזה משהו קצת מן הרדימייד, רק עם חומר שירי אחר וקודם. הוא גם לא אומר שום דבר, הוא לא אומר שזה של ביאליק, לימים למדנו ביאליק. לימים למדנו ביאליק. נקודתיים קצת סוגריים, זה אין יותר ברור מזה. נקודתיים וציטוט. אבל זה ברור שהוא אומר את זה בגלוי, מה זאת אומרת? כן, זה גם. אני לא יודעת שיש כאן הסתרה שזה שיר של ביאליק. כן ברור מהקשר שזה של ביאליק, אני פשוט אומר שזה כאילו, זה פעולה מעוררת מחלוקת במקרה הטוב. לא נכון, למה? למה? היא באה לכל כיוון אפשרי. מה? סגי דיבר על האלימות פה, זה אלים בכל כיוון אפשרי, הוא אלים, האלימות פה מופנית כלפי ביאליק, הוא מפנה אותה כלפי עצמו, הוא מפנה אותה כלפי אבא שלו, הכל פה אלים לכל כיוון אפשרי. מה אלים? אולי אלים זה המילה הלא בדיוק נכונה. יש פה משהו מאוד מערער ואז מצח. בלקחת כזאת חתיכה גדולה משיר של משורר אחר ולשים אותו בתוך השיר שלך, וזה, אני לא מסכים אגב שיש פה משהו שמתקרב באיזושהי צורה להפרת זכויות יוצרים. זאת אומרת, יש פה לחלוטין, טוב, הדיון המשפטי הוא לא כזה מעניין, אבל לקחת את ביאליק, לשים את ביאליק באופן כל כך בולט באמצע שיר, זה... אבל זה כל כך יפה. היופי יכול לעמוד בפני עצמו. לא, אבל אני לא רואה את הפנים שלך, אז אני לא יודעת עם מי אני מדברת, אבל מה שיאיר עושה... מה? את מדברת על איראן, אוקיי, אבל אני מסע פתוחה. כן, איראן, אבל בסדר. אני מקווה, רגע. רגע, או, נו. כן, נכון, אוקיי. שלום. מה שאני רוצה להגיד, שהשיר של יאיר בעצמו נראה כמו שלד, הוא דק וארוך וצער גרפית, הוא נראה כמו בן אדם שמתמוטט עוד רגע, והוא לוקח את השורות האלה הרחבות של ביאליק, וזה משמש לו בסיס. זה ממש כמו, על זה אפשר להתחיל לחיות, זה מיטה, זה בסיס. והוא עשה את המעשה הכי יפה בעיניי שמשורר יכול לעשות, לא רק לדור אחר, אלא לאדם, זה כאילו הדבר הכי אנושי, שבעצם היתמות של ביאליק שימשה לו ניחומים וכוח, מקור של כוח ביתמות של יאיר שלו. אני לא מבינה איך אפשר בכלל לראות את זה אחרת. אני מסכימה, אני ממש מסכימה. זה הבסיס, זה החומר, זה גם עובד. לימים למדנו ביאליק ועד מופיעה הקובייה הזאת כחומר שכמעט שיננו אותו, כלומר זה היה הבסיס באמת שאפשר, ושימו לב גם לסיום של השיר, כן, שירה היא דיבור במקום שלעולם אין בו חיבור, אז שירה היא דיבור עם האב. אנחנו לא רואים את הסיום. סליחה. זה ציטוט מאוד שאוהבים לצטט את יאיר הורוביץ. אבל יאיר בעצמו חזר על זה כמה וכמה פעמים, וגם ברעיון שאני עשיתי איתו, הוא חזר על זה למרות שהוא כתב את זה הרבה שנים לפני כן. זה היה פשוט איזה סיסמה אצלו, מנטרה. אני חייבת להודות שעם כל זה, בעיניי זה אחת ההגדרות הטובות ביותר לשירה. גם בעיניי.
כלומר, אני אומרת את זה גם ביחס לשיר של רביקוביץ' וביחס לשיר של איבן גבירול שלא הגיע אל פטרונו כמו שהוא רוצה. כלומר, השיר הוא הדיבור במקום, בעולם שלעולם אין בו חיבור, או לעולם אין בו חיבור די הצורך. אין בו מספיק חיבור. והדבר הזה הוא הדיבור עם ביאליק, הוא הדיבור עם האב, והוא הדיבור שכל אחד מכם גם יכול לעשות עם כל יצירה עבור לצורך העניין התחרות של פרויקט בן יהודה. אני חושבת שיש פה גם דוגמה יפה, כי אנחנו ככה כשאנחנו מדברים על התחרות ודרך שאלות שמגיעות, הרבה מדברים האם ההתכתבות צריכה להיות תמטית או סגנונית או מבנית, או באמת אני מאוד מסכימה עם מה שאמרת לי, שבאמת יש פה איזו דוגמה די מאלפת שמבחינה מבנית ואפילו גרפית, באמת יש כאן איזו משענת, אפילו ההזכה הזו של ביאליק. נכון. והרוחב, משהו שנותן איזה מרחב, היא דוגמה מאוד יפה למכתב סגנוני כזה. כן, נכון. זה שיר נהדר. זה שיר פשוט נהדר. ואתם השתכנעתם קצת, ערן וסגי, או שאתם... אני יכול להגיד, שוב, אין ספק, סליחה, ערן, אני... לא, אני... אני לא חושב שהבהרתי את עצמי מספיק, כי אני לא חולק עליכם. אני לא טוען שאין פה מעשה מאוד יפה, אבל יש פה מעשה שהוא מאוד בוטה ומאוד מערער בעיניי כקורא. לקחת משהו כזה, זה לא נהוג, ומה שניסיתי להבהיר קודם זה ש... וזה דווקא הליט בעיניי מתחבר למה שאמרת, שהציטוט הזה של ביאליק תופס, גם ויזואלית, גם מבחינת המשקל של המילים בתוך השיר, הוא מקום מאוד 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 מרכזי, ולכן יש פה מעשה שהוא, שוב, אלים זאת לא המילה הנכונה, אבל יש פה מעשה שהוא קצת חצוף כלפי ביאליק, הנה, לקחתי את השיר שלך, השיר שלך הוא משהו שאני יכול להשתמש בו, אני יכול לשים כזה נתח משמעותי מהשיר שלך בתוך השיר שלי, ויש פה גם את זה, אמירה של אולי התבטלות מסוימת של הורוויץ, שאומר, הנה, ביאליק זה, זה, זה מה ש, שצריך לתפוס את המקום בתוך השיר הזה, שהוא שיר שלי. לא, הוא הפך את ביאליק לרגע לאבא שלו, זה מה שכל כך נוגע ללב. בתוך היתמות הוא משתמש בבית על יתמות של ביאליק והופך את ביאליק לאביו. זה חלק מהיופי. והכוח, ככה אני חושב. כן, סגי, אתה רוצה להגיד משהו? ראיתי ש... אני אגיד, כאילו יש לי הרבה מה להגיד, אבל אני אגיד במאמר מוסגר שאינטרטקסטואליות באופן כללי דורשת המון ידע, היא בעצם מצפה להמון מהקורא. אם אני משתמש בביטוי, או מהקוראת, אם אני משתמש בביטוי כמו אור מן ההפקר בשיר שלי, אני... בסתמך על כך שמרבית הקוראים ידעו את מקור הביטוי ומי כתב אותו ראשון. כלומר, כשאני במרכאות גונב ביטוי או דימוי משוררת או משורר אחר, ואני משבץ אותו בתוך שיר שלי, יש פה איזושהי מידה מסוימת של הסתמכות על הידע המוקדם של הקוראים. וכאן יש פה מעשה שהוא אחר. פה ממש יש א' הקדמה שמבהירה מאיפה לקחתי את הטקסט, מאיפה הוא לקח את הטקסט, ובאמת החלק האלים מבחינתי, אני עדיין דופק בכך שיש כאן פעולה אלימה, הוא בכך שממש יש פה כמו נתח מהבשר של השיר,
שהודבק לשיר אחר. זה נעשה בטוב טעם לדעתי, זה נעשה מתוך כבוד לטקסט, ועדיין אפשר להכיל את שתי המחשבות ביחד. גם את האלימות שבפעולה וגם את היופי שבה. זו דעתי. אוקיי, מעניין. טוב, אז נראה לי שכזה הגענו לסיום, נכון אפרת? כן. אני חושבת שגם, לפחות גם מהדוגמה הזו, יש המון משמעות למסגור של האינטרטקסטואליות, וכאן יש מסגור, אפשר כמובן לקרוא אותו בכל מיני צורות. אם אמרת שאנחנו לא צריכים לסמוך על ההשכלה של הקורא, כי הוא מביא אותו, אבל אני חושבת שברגע שהוא כותב למדנו, הוא מניח שכולנו יודעים, זאת אנחנו מכירים, זו התורה. גם, אנחנו... זה כמו מעיינות הישועה, זה כאילו למדנו ביאליק. הארץ הייתה, ארץ היא דיבור. לא צריך אפילו לצפת. אבל הנה אני אביא את זה, אבל אנחנו כולנו יודעים, הנה חוברת הפעלה או איזה שהם כלים להיות פה בעולם שהוא נתן לנו ואני נזכר בהם ומזכיר אותם כאן לכולנו. אז, אבל אני רק רוצה להגיד שוב, אם ננסות להעלות את זה ככה לאיזה רמת על לאנשים שאולי חושבים להגיש כאן, שבאמת למסגור או לאופן שבו אני רוצה, בין אם אני מצטטת ובין אם אני אפילו מאזכרת משהו, יש המון, המון משמעות, והיא מיד לוקחת אותך לאיזה שדה סמנטי או לאיזושהי הבנה, פה זה באמת, על זה גדלתי, אם זה, לכאן אני חוזר כשאני צריך איזה יד מכוונת כזו. כן, אז... אני רק אתן דוגמה מקיץ, אז יש איזה שיר של קיץ שתסלחו לי שאני לא זוכר עכשיו את שמו, שבו הוא מספר על ההר שכולנו מכירים ואת הנופים שבו ואיזה יפה הוא ואיזה זה, אבל זה הר מאוד מאוד ספציפי במקום שבו הוא גדל, ומרבית הקוראים לא יודעים בכלל איזה הר מדובר. כלומר, יש פה איזה מין הנחה של כולנו יודעים את הכל, כולנו יש לנו את אותו רקע תרבותי והיסטורי שאנחנו מכירים, שלא בהכרח כל מי שקורא את השיר יש לו את הרקע הזה, יש פה איזה מין איזושהי מכליל את כולם בתוך תפיסת עולם שלו, שהיא לא בכלך, לא בכך יש בזה אחיזה במציאות. כן. אוקיי, אז נראה לי שראינו כמה דוגמאות לאפשרות להתכתב עם יוצר, סלש יצירה אחרת, קודמת. ואני מעודדת את מי שאותכם להגיש לפרויקט בן יהודה ולהיות נועזים ולא לחשוש לפנות למשוררים מתים ולא לחשוש להעתיק בתי שיר שלמים ממשוררים מתים גם כן, אז... השיחה, קודם כל תודה שאני על השיחה הזו, אבל היא בהחלט איזה מין סוג של כתב עדות לזה שזה מעורר אמוציות, כאילו ההתכתבות הזו, בדרך כלל שאנחנו קוראים, אז אנחנו בצד של האמא, אנחנו בצד של האבא, יש לנו את העדפות שלנו, פתאום קשה לנו לקרוא דברים, וזה יופי, כאילו השיחה הזו נחשבת עוררה, מותר, אסור, אפשר, איך לגעת. כן, כן. תעיזו, תעיזו. תודה רבה, היה בהחלט מעניין. תודה לכם, תודה רבה שאני שהקדשת לנו את זה. תודה, אלית. תודה רבה. למישהו יש שאלות להגשה, לתחרות, ורוצה עוד משהו ככה יותר טכני, אני פה נשארת כמה דקות. לא מדובר רק בשירה, נכון? מדובר בטקסטים? נכון, נכון. כל עוד אנחנו מדברים על יצירות ספרות, וכל עוד אין מה שבתוך זה באמת המנעד הוא רחב, רק לא באמת יצירה שהיא ממש עיון, אבל אפשר להגיש מסות, ואפשר להגיש פרוזה, ואפשר להגיש שירה, ולהתכתב אך ורק עם יצירות ספרות מהמאגר, ולא עם יצירות שהן עיוניות, שמסווג כעיון. תודה רבה. יש לי שאלה על ההגשה. כן.
האם במסגרת ההגשה אנחנו נדרשים לציין מה מהות אני יודע שצריך לציין לאיזה יצירה אנחנו מתכתבים, אבל האם צריך לציין גם את מהות הקשר בין היצירות? אז קודם כל את כנראה לא פתחת את הטופס, אבל בטופס הגשה אתה תראה שיש מקום שבו כן אתה מתבקש בעד 200 מילים, אבל אתם מוזמנים לעשות את זה גם בפחות, אני חושבת שאפשר לעשות את זה גם בפחות, להגיד משהו על ההתייחסות. אני לא בטוחה שהשופטים יראו את זה, לא בתור התחלה לפחות, כלומר יש לנו את זה דיון פנימי, אנחנו רוצים שהחלק הזה יהיה, הפשוטים כמובן מקבלים את היצירות שלכם בעילום שם, לא יודעים כלום על הכותב או הכותבת, וזה עוד כלי שיכול להיות שישרת אותם באיזשהו שלב, אבל בוא נגיד שהיצירת, החיבור או ההתכתבות הזאת צריכה לדבר בעד עצמה גם בלי זה, אבל יכול להיות שזה בסוף יעזור קצת להכריע או לכוון, או אם ממש תהיה איזו יצירה שיקראו אותה ולא כל כך יבינו ולא ירצו לפספס משהו, אז אפשר יהיה לפספס. עוד שאלות למישהו? יופי. אז תודה. שוב. תודה, תודה רבה לך. נתראה בשירים.